מהם כללי הכתיבה בוויקיפדיה? כדי שבאמת לא יהיו מה שאנחנו קוראים ערכי הבל, שטויות שאנשים כותבים, גם אם הם נכונים, אבל זה לא באמת מידע אנציקלופדי. אז מאוד חשוב להתמקד בעובדות. אתם יכולים לכתוב למשל על משחק מחשב שהוא מאוד מאוד כיפי ונחמד לשחק בו, וזאת עובדה, אבל כמו שאתם רואים, צריך גם להיות ענייניים, שהערך יהיה בו מידע שהוא ענייני, שהוא חשוב, שהוא משמעותי. גם חשוב שתהיו ניטרלים. אתם יכולים להגיד, הספר הזה שקראתי הוא נורא משעמם. אנחנו לא רצינו לשמוע את הדעה שלכם, אנחנו רוצים שתכתבו לנו את העובדות על הספר. אם אתם רוצים להביע דעה, את זה תוכלו לעשות בדף השיחה. וכמו שאמרתי לכם, כדאי מאוד ואף חשוב להביא מקורות, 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 מקורות. ככל שאתם תביאו יותר מקורות ותציינו לנו בתחתית מאיפה הבאתם את המידע, כך אנחנו נוכל יותר לסמוך עליכם שלא סתם המצאתם אותו, או שרק שמעתם אותו במקרה, אלא באמת לקחתם ממקור מהימן. האם אפשר למחוק ערכים? האם אפשר למחוק לגמרי ערך? למשל, יש ערך כתוב, האם אפשר פשוט למחוק אותו? אפשר, לא כל אחד יכול לעשות את זה. כדי למחוק ערך, אתה צריך להיות בתפקיד מיוחד שנקרא מפעיל מערכת. אתה יכול להגיש בקשה למפעילי מערכת ולהגיד, תשמעו, הערך הזה ממש שטותי, לא כתוב שם שום דבר נכון, או אולי הערך הזה שגוי לגמרי. ואז באמת, אם המפעילים ישתכנעו שאתה צודק, בהחלט אפשר למחוק ערכים. רגע, מה פתאום כללי התנהגות? איפה בכלל צריך להתנהג בוויקיפדיה? אז שימו לב. למשל, הערך בית ספר, אנחנו דיברנו מה מופיע בו, וכבר סיפרתי לכם שיש כאן, אתם רואים את הכפתור הקטן הזה, שיחה. בתוך דף השיחה, זה המקום שבו אנשים יכולים לדבר על הערך. לדוגמה, הנה אנחנו ניכנס לתוך שיחה של בית ספר, אז אני יכול לראות שלמשל היו כמה הצעות, מישהו פה אומר שצריך להפריד בין בתי הספר, לכתוב ערך על בתי ספר יסודיים, בנפרד ועל התיכון. מישהו אחר אומר, חטיבת ביניים? רגע, מי אמר? בערך כתוב שבכל בית ספר יש חטיבת ביניים. לא נכון, יש בתי ספר שאין. בקיצור, זה המקום שבו אפשר לדבר. וכאן מאוד מאוד חשוב להתנהג יפה. בוויקיפדיה הקבועים יש שיחת, יש דף משתמש. למשל, סקארלט היא משתמשת מאוד נחמדה שכותבת איתי בוויקיפדיה. אז אתם רואים, יש פה את שיחת המשתמש שלה. כאן, שיחת המשתמש של סקארלט. כאן אפשר לכתוב דברים שקשורים ספציפית לסקארלט. למשל, סקארלט מחקה ערך שנקרא הבורסה האמריקאית לניירות ערך. אז מישהו כתב לה, תראי, סקארלט, הערך הנעל, הנה, נמחק על ידך מזמן. נראה לי שיש לו מקום. האם אפשר לקבל את הסיבה? למה מחקת? אתם רואים, הוא כתב לה מאוד יפה. הוא יכול היה להתנהג מאוד יפה ולכתוב לה, היי, חוצפנית! מחקת את הערך, זה לא בסדר, תחזיר אותו מהר. אז בואו נראה איך מתנהגים. צריך להתנהג בנימוס ובכבוד. צריך לתת ביקורת בונה בצורה יפה. אם אתם רוצים לתקן משהו, אתם חושבים שמשהו לא נכון, מישהו אתם רואים כל הזמן כותב דברים לא נכונים, מותר להיכנס לדף השיחה שלו ולהגיד לו, תשמע, אני חושב או אני חושבת שאתה טועה בדבר הזה. לא להגיד לו, אתה מקשקש. להתנהג יפה. אנחנו קהילה, אנחנו באנו כולנו לעשות טוב. כולנו מתנדבים, בסדר? דבר נוסף, אסור לתקוף כותבים בגלל גיל, או בגלל מין, או בגלל עדה. אני אף פעם לא אכתוב למישהו, אתה רק בן 12, מה אתה מבין בכלל? למה? הוא יכתוב על הארי פוטר. אני לא יודעת כלום על הארי פוטר, ברור שהוא מומחה יותר גדול ממני, אוקיי? אז גם אתם תשתדלו מאוד לנהוג בכבוד ובנימוס, לא לתקוף אף אחד בגלל שיש לו עדה אחרת או עם אחר, אוקיי? כולנו שווים, כולם כולם. לפני שינוי גדול בערך, שימו לב מה כתוב כאן, לפני שינוי גדול בערך צריך להתחשב בכותבים שלו. אם נגיד נכנסתם לערך שאתם מבינים בו עוד הרבה, נושא, נגיד זה איזשהו משחק מחשב, ואתם רואים שיש כבר ערך כזה בוויקיפדיה, אבל מישהו כתב שם דברים שאתם לא מסכימים, או אולי דברים השתנו, אולי יצאה גרסה חדשה של המשחק הזה. אז אתם יכולים לשנות, אבל אם אתם הולכים לעשות שינוי מאוד משמעותי, תיכנסו בבקשה לגרסאות קודמות, אתם זוכרים? תראו מי כתב הכי הרבה בערך, תיכנסו בבקשה לדף השיחה שלו, ותגידו, שלמה, אנחנו הולכים, אני הולכת לשנות עכשיו מאוד את הערך שכתבת על משחק המחשב הזה והזה, כי א', ב', ג', תנו לו את ההזדמנות לדעת מזה, להתווכח איתכם, למה זה חשוב? כי מישהו הלך והשקיע המון זמן ומאמץ בכתיבת הערך, ואנחנו רוצים לכבד אותו, לתת לו את האפשרות. עדיין להיות
האבא של הערך הזה. והכי חשוב, חברים, שימו לב לזה. אסור לפרסם פרטי מידע אישיים עליכם או על אחרים. כל אחד מאיתנו כתב את השם שלו בכינוי. אתם יודעים שקוראים לי תמרה ירדני. אבל אם תחפשו אותי בדף המשתמש, תחפשו תמרה. אני מגלה לכם. זה הניק שלי, זה הכינוי שלי. אם אחד מכם יפרסם את זה שאני תמרה ירדני, אם אני לא רוצה, אני פרסמתי, לי לא מפריע. יש כאלה שלא מסכימים, קוראים לזה אאוטינג. חמור מאוד. אסור לעשות אאוטינג. אסור לגלות שם של מי שמשתמש אחר. אם תעשו את זה, אנחנו נחתוך אתם החוצה מויקיפדיה. להיזהר, בסדר? אז כמו שאתם רואים, יש כללי התנהגות חשובים מאוד מאוד.